הטייסים שלכם, אנחנו אחראים לזה שיהיה לכם ממש ממש כיף, וגם לבטיחות שלכם, שתחזרו הביתה במצב עוד יותר טוב מאיך שהגעתם, ואנחנו הולכים לטוס בכדור פורח, הולך להיות סופר כיף. בסוף התדריך, אני אחלק אתכם לבלונים, יש פה שני בלונים, אז תהיו איתי ככה בהקשבה לאורך התדריך, ושאלות בסוף. אז אנחנו נמצאים פה כבר בערך שעה ומכינים את הבלונים שלנו לקראת הטיסה שלכם. הבלונים עכשיו מוכנים לניפוח. הניפוח של הבלון מורכב משני שלבים. השלב הראשון נקרא ניפוח קר, והוא מתבצע על ידי הפעלה של מאווררים גדולים שיושבים מצידי שר הנוסעים של הבלונים. תפקידם להכניס אוויר קר לתוך הבלון ולנפח אותם כשהם שוכבים על הקרקע בצורה אופקית. בכל השלב הזה אתם יכולים להכין לכם משהו לשתות, לאכול, לטייל באתר המראה, לצלם, להצטלם, לשיר, לרקוד, לשמוח, לקפוץ, לעלות סטורי, כל מה שעושה לכם.